אבל עוד לפני שנגיע לרביעי, בואו נראה מה צפוי לנו בכלל בימים הקרובים, שבת, ראשון, שני. מזג האוויר האביבי ממשיך ללוות אותנו ממש עד אמצע השבוע הבא. אלה הטמפרטורות הלילה, 10 עד 11 מעלות בערים, לאוך מישור חוף 12 עד 10 מעלות, בצפון הנגב 18 מעלות, אילת 15 מעלות. גם הלילה יכולות להיות ככה קצת מגבלות ראות. זה יתפזר מחר כבר בשעות הבוקר המוקדמות. הרוחות מחר הצפוניות מערביות לא מאוד חזקות, 10 קילומטר בשעה. באילת הרוחות גם כן צפון מערביות, קצת יותר חזקות, הים התיכון נוח עד גלי. והנה הטמפרטורות למחר. מאוד דומה למה שהיה לנו היום, אולי איזושהי ירידה קלה בטמפרטורות, אבל עדיין חם מהרגיל, 13 עד 16 מעלות בהרים, לאורך מישור החוף 16 עד 19, בצפון הנגב 22, כך גם באילת. תראו את התשקיף שלנו, וזה די מדהים לראות את זה, כי ביום ראשון אנחנו מדברים על עלייה נוספת בטמפרטורות, יום שלישי כבר הכל משתנה, רק ביום שלישי מתחילה ירידה בטמפרטורות, הרוחות התחזקו, יעשה אביך בעיקר במרכז הארץ ובדרומה, ויום רביעי זה כבר שינוי ניכר במזג האוויר. אמרנו שלגים בצפון, אמרנו הרבה מאוד גשם, שלגים גם בערי המרכז, אבל נמשיך ונתעדכן בימים הקרובים. תודה, אם כי בתשע המעלות אין שלגים, אני רואה את השקופית. נכון, אבל אולי בלילה. אבל רביעי זה יום מאוד מאוד ארוך, ואמרנו אין עדיין הסכמה בין המודלים, כך זה נראה עכשיו, ואנחנו, אתה יודע, מיום ראשון כבר נהיה יותר קרובים. שבת שלום, שרון. שבת שלום.